האדם עץ השדה, כמו האדם גם העץ צומח, כמו העץ האדם נגדע, ואני לא יודע איפה הייתי ואיפה אהיה. כמו עץ השדה, כי האדם עץ השדה, כמו העץ הוא שואל. כמו שאמר הרגל, לא היה כלל מקצוע כזה במערכת החינוך, ואילו כיום אלפי תלמידים בכל רחבי הארץ לומדים אותו, מי לבגרות ומי שלא לבגרות, בין כותלי בית הספר ומחוץ לכותלי בית הספר, סגנונות של בתי מדרש ומסגרות אחרות. כמו עץ השדה אהבתי וגם שנאתי, טעמתי מזה ומזה, קברו אותי. לקרוא לכם את התגובה של צופיה ודן מדר. יש לכם את זה שם, ילדנו המלאה, שתבינו, תקבלו כיוון אולי לאן העגלה. אני מרגישה שזה חלק ממה שיש לך בעגלה שאת נוסעת בחיים. כן. אוקיי. זה במקום שלך, את מרגישה שיש איזושהי אחות. אני מדומה למומחים, גם אנחנו אותו תחילה. מה את אומרת, שמה? נראה לי, יוחנן, אבל הקטע של יוגה רגע, מדוע מלאותה של האחת רוחה מלאותה בבטיחות ומלאותה של האחת. כן, זה לא יש שאלה. אוקיי, אז שנייה, יש פה טענה שלנו. יש לנו את הראייה קוק, שמעתם עליו? על הרבי קוק? כן? יופי. אז הוא בא גם מזרם אחר, ושימו לב מה הוא אומר. הרב קוק, דורנו הוא דור נפלא. דור שכולו תימהון, קשה מאוד למצוא לו דוגמה בכל דברי ימינו. התורה הוא עם זהב ושנה הכתם הטוב. זאת אומרת, התורה בצורתה הנוכחית, תראו את מי הוא מאשים, הרב קוק. שיח, משום כך, לדחדך לראות עוד כמה מתבטלים אצלנו, כמה חילוניים, פני האותנטיות של האדוקים לסוגי יוסף. הם היהודים הכי יהודים, ליגה לאומית, למה זה הרבה הם עומדים לפי השקפות שלנו. אני היום אני לומדת באוניברסיטה העברית, אני סטודנטית למשפטים, ואני צריכה לבוא וללמוד כל מיני דברים שקשורים לדינים שנכתבו בתלמוד, שנכתבו בתנ״ך, כי זה רלוונטי, כי היום במדינת ישראל שופטים על פי הדברים האלה גם בבתי דין רבניים, ואנשים צריכים להתמודד איתם. ההורים שלי בתהליך גירושים, אימא שלי מתמודדת מול בית דין רבני, וצריכה לדבר עם רבנים ששואלים אותה אם בשלה לאבא שלי או לא בשלה לאבא שלי. שלמה זה רלוונטי לדתיים שחיים חיים הלכתיים, ערכיים, נכון? יש להם מקדשים את הזוגיות, שומרים נגיעה, שומרים שבת. אין אצלם הומואים. נכון. יש אצלם. יש אצלם. עוד מישהו? כן. איתה, דברי. אני חושבת שהרב נותר מצוי במשבר זהות ארוך ממושך. אני מאמין א' ב', מי שלא מקבל את זה הוא בחוץ. אין דבר כזה ביהדות הרבנית. שני יהודים בצנעא לא הסכימו על אותו דבר, לא צריך להגיד לכם יהודים בצנעא ובווילנה. אז אם לא אמונות ודעות, ולא טריטוריה, ולא היסטוריה, ולא צורה, ולא סבור, וואלה, מה כן? 80 דורות? בטח, הכי מצורפתי לא יכול לחייב את הצורפתי להתאמן.
סרטון כאילו? אה, זה סרטון? ודאי. אה, זה סבב. רגע, אני אביא את המדבקה שתראה את השמונה. תצלם אותנו ביחד. ודאי, ישר ליוטיוב. חבריי, אני מבקש לצטט את ההתחלה של הפרק השמיני. הפרק השמיני של הרמב״ם, נא להתחיל, 2, 3. מי שאומר מצאתי את האור, ומי שאומר אני נאור, איפשהו באמצע נמצאים הנבוכים. והנבוכים הם תמיד מתפעלים מהיופי הגדול של העולם, והם נבוכים מולו, וגם הכיור הגדול של העולם, גם מולו הם נבוכים. אני בא לעשות פה כמה שירים שהם פיוטים של אנשים שהם דווקא נבוכים. וזה קוראים לזה מזמורי נבוכים.